אנחנו will be fed. אחרי אולפן אנחנו will be fed. Fed, fed. אה, בטח. אני כבר. זאת מקסיקו. אני נולדתי במקסיקו. וארמון אומניות היפות. ספרדית זה פלאסיה דה לאס בלס ארטס. Bájale la música. De Armón, de teatro. Armón del Art. ¿Qué? De Armón del Humanidad. De Gansel. Atacar Gar de Armón. De como teatro Gabón. Del Humanidad. De Acol del Eben. ¿Cómo se llama? The stone. קצת סנטימטר, יורד, כי זה כבד מאוד. לא נורמלי. לא, במקסיקו הכל זה לא נורמלי. לא צריך ללכת לשם. מרי, זה ממש יפה, זה מקום יפה. זה תיאטרון בכל המפורסמים. אבל לא של פופ או של אופרה או של משהו יותר, לא פופ, לא מוזיקה. סי, כן, של אופרה. קלאסיק. Es para óperas. Por eso. O sea, no. Lo me forzan. Lo. Singers? Sharin? Los Samarim. Los Samarim Shel Pop. De Samarim Shel Opera. Classic. Ajá, Classic. Que se Macom de Yucat Meod. De Pesel Malach Atzmaut. De. Pesel, זה קודם כל צריך להסביר מה זה. Pesel זה סטטו. אה, כן, זה הסטטו. Angel of the freedom. כן, כן, עצמאות. עצמאות. Independence. זה הכי חשוב במקסיקו, בסימבול. הסמל הכי חשוב במקסיקו. כל הזמן, כי כשכל המקסיקנים בפוטבול זוכים, כל המקסיקנים לעשות מסיבה בכיכר של מלאך עצמאות. זה וגם ב-earthquake. יש לנו earthquake גדול במקסיקו, ונפל של... זה משהו גדול מאוד, ונפל איך אומרים שכל ה... רעידת אדמה. אה, איך? כן. הייתה רעידת אדמה, והפסל, פוף. הייתה, איך אומרים? אבל כפרה, אתם רואים? כפרה. כפרה. כי הפסל, בוף, ולא אנחנו. אנחנו בסדר. כפרה גדול. אני מבין בוף. אוקיי. אוקיי, במקסיקו, בסמרים יותר מפורסם זה מריאצ'י, זה גברים עם סומבררו, ושרים מקסיקן שירים. כן, יש בראש העין, בשוק, כל יום שישי, יש שם איש ששר שירי מקסיקן עם סומבררו שלו. מנגן בגיטרה, כאילו, אתה יודע, דילה כשלה יבס על הנוביה. כן,
כן, דה מריאצ'י זה גם לעשות סרנטה. סרנטה זה כשהגבר נותן הרבה מריאצ'י לחברה, וזה יפה, זה משהו יפה לקבל מריאצ'י. מריאצ'י זה רומנטי, זה יפה, זה מוזיקה יפה מאוד. בפלאסה גריבלדי זה הפלאסה הגדולה, כי יש הכל המריאצ'י. הכל המריאצ'יס של מקסיקו, את יכול להזמין מריאצ'יס. כן, יש הרבה מריאצ'יס, הרבה. ליום הולדת שלי את יכולה להזמין מריאצ'יס. כן, כן, וזה מוסיקה יפה מאוד. אוקיי, זה הסיינדה דה לוס מוראלס. זה המסעדה יפה מאוד, זה הבית ישן גדולה, עתיק, זה גדולה מאוד, ועכשיו זה המסעדה טעים מאוד, וזה מקסיקני, מקסיקני מאוד, זה מקום יפה, וגם יש אירועים, גם אפשר לעשות מסיבות, חתונות ומסיבות גדולים. איך קוראים למסעדה? שקט. איך קוראים ילדים? איך קוראים למסעדה הזאת? Hacienda de los Morales. Muy bien. גם זה, מסעדת גם סן אנחלים, גם זה המסעדה שפורסה מאוד, מקסיקני, וטעים מאוד. וגם זה מקום יפה, וגם אפשר לעשות חתונות ומסיבות, וזה מקסיקני מאוד, וכל האוכל זה טעים מאוד, ומקסיקני מאוד. זה יקר? כן, מאוד. הסיינדה דה לוס מוראלס בסן אנחלים, כן, זה מסעדות יקרות. זה מתנ"ס לעם ישראל. זה הספורט סנטר של יהודים במקסיקו, וזה גדול מאוד, וזה של כל הקהילה היהודית של ג'ני חס שואל. לא, זה בסדר, בסדר. וזה ממש גדול, ויש, זה קצת, אני לא יכולה לעשות את כל התמונות, וזה גדול מאוד, ויש הכל הספורט, הכל הספורט, וגם בבריחה זה אולימפי. וכשיש מכביה, זה בספורט סנטר. וזה מקום יפה. אני מכירה בעלי, את בעלי בסנטר הזה? וואלה, אני צריך לקרוא לזה סנטר מריאם. סנטר מריאם. במקסיקו הכל האוכל זה עם חריף. כל המקסיקנים, כן, הכל זה ספייסי. הכל זה עם חריף. גם מתוקים. זה מנגו, אבל בוודאי אפשר לאכול בלי חריף, אבל זה טעים מאוד עם חריף. הכל לפירות. מה השרים של חריף? Delicious. פלפל עם סוכר. לא, לא פפריקה. אבל זה אדום, כפר. עם סוכר. כן, אבל לא פפריקה. פפריקה זה לא ספייסי. מאוסי, גם סוכר. אבל זה לא ספייסי. פפריקה ספייסי זה לא ספייסי. זה צ'ילה. זה צ'ילה. צ'מול. זה צ'ילה, וגם יש הכל לאכול עם צ'מול. צ'מול זה גם כמו רוטב. אני אוהבת אוכל מקסיקני. כן, זה גם אני. זה הכי טעים של העולם. וצ'מוי זה כמו רוטר, עם צ'ילה, עם סוכר. דילס כלסטרייז לפרצמת. כן, אני לא יודעת, כי היום אני צריכה לעשות הפרסנטיישן. יום רביבי. אני לא יודעת, כי היום אני צריכה לעשות. אני רוצה נתת סוכריות של מקסיקו לכולם.
אבל את יכולה להגיד לנו גם מנגו עם... מנגו אין לי, אבל יש לי... לא, אולי יש לי מנגו, אבל מנגו ישן, מנגו יבש. אולי יש לי מנגו אמריקה. אבל הכל המתוק, גם ילדים קטנים, גם ילדים קטנים, לאכול עם... אוכלים חריף. במקסיקנים לא... בשבילי זה לא... אני לא מרגישה, אם אני לאכול משהו עם... Se te fue la torta. Okay, alo. Okay, michelada. Ah, okay, ya. Okay, tortas. Va a México a Ogel me forzar mejor. De tortas. Sé como baguette o las manía. Is different. Aval se, ¿qué? Se yajó la soti, nacnic, avocado, leviná. פסטרמה, מה את רוצה? זה אוכל. שמים את זה בטוסטר או שקר? גם בטוסטר או קר. אבל בדרך כלל קר. בדרך כלל זה קר. אבל אם רוצה בטוסטר גם זה... אוקיי, משלנה זה השתייה מפורסם מאוד. זה בירה עם לימון. בספייס, בפלפל חריף. תמיד... שמוי. Milfield. Sí, sí. De vira y limón. ¿Cómo se dice hielo? Kerach. De car. Y limón, arbe limón, arbe. Arbe pipel. Vira, limón. Limón, melaj. ¿Cómo melaj? Chat. Chile. Chile. O chamoy. Chamoy de arrote. Gam. Chile. Mitz. Mitz. Mitz limón. No, pero le ponen jugo. Maggi. Mitz Maggi. Ah, gam li famin yeshon mitz ze como soya. Aber li famin lo ze como soya. Ze taim, ze mashu taim. Y mashu rotze liton be Mexico, be fobe Israel. Yesh misada mexicani. קוראים קטרינה, ופה בתל אביב, ויש... יש להם שם? כן, כן, טעים מאוד. אוקיי. זה מקסיקני. איפה זה? בדיזנגוף? דונדה סקטרינה. מסקל, מכור. כן. אני לא יודע. לא יודע, אני עכשיו... אפשר להסתכל, קטרינה. אבל יש... קטרינה זה משהו יפה, כי זה מסעדה פה, כי זה של מקסיקנים. אז האוכל זה ממש מקסיקני, לא מקסיקן סטייל. אז זה מקסיקני. יפה. וזהו. מילה תודה. ביבה מקסיקו. ביבה מקסיקו. גוואפה, קברון.